כן. אם אתה נמצא בשיחת סלון כזאת. אוקיי. אתה מדבר עם אנשים, ואז מישהו מביא טענה נגד מה שאתה אומר. אוקיי. עכשיו, אם נגיד כאילו לא היית מדבר מלכתחילה, אז בסדר, אז היית יכול להגיד, לא להגיד. בסדר, אם לא היית מורה בשיחה. נגיד כבר דיברת עם אנשים, ושאול את הדעה שלך בנושא מסוים. אוקיי. נגיד סתם, משהו נגיד בפוליטיקה, לא יודע, נקדת באיזה שהיא, אחת איזה עמדה. אוקיי. ומישהו בא והביא איזה טענה נגד נגד הטענה שלך. איך אפשר לחשוב כאילו, לשמוע את מה שבן אדם אומר, וכאילו לחשוב על המחויב ואפשרי של מה שהוא אמר? לא, תשאל מה מטרת השאלה. אתה שואל אם אתה מתווכח עם מישהו, והוא אומר משהו ובא לך להפיל אותו מהרגליים, איך אתה עושה את זה? יפה. אז מה אתה עושה אם אתה רוצה להפיל מישהו? איפה אתה נותן למכה? בראש. אבל איפה הסיכוי יותר גדול שהיא פונית? אתה יודע מכה בראש או ברגליים? נכון, מסכימים? בן אדם עומד, ואתה צריך לדחוף אותו. בעוצמה X, איפה יש סיכוי יותר גדול שהיא פונית? לדחוף אותו בחלק גוף עליון או בחלק גוף תחתון? מיליון. מה? מיליון. איפה אבל עדיף לתת את המכה? אתה רוצה לזעזע אותו בבסיס. בסדר, אני מדבר כאילו פיזית. אם הייתי רוצה לתת מישהו כזה שיפול. בסדר, בהנחה שזה אותו משקל ואותו צורה ואותו עוצמה ואותו חוד, יש לך עץ, אתה רוצה להפיל את עצם המכה למעלה למטה? למטה, אה? טוב, יפה. זאת בעצם התשובה לשאלה. עכשיו, מה קורה אם יש מולך עץ ואתה רוצה להפיל את העץ, אתה נותן מכה למטה, לא למעלה, נכון? לכן שלב ראשון, כאשר אתה רוצה להפיל טיעון של מישהו, מה אתה צריך לעשות? לחפש את הרגליים שלו. יפה, זאת אומרת שכאשר מישהו אומר לך משהו, ואת אומר, אין, אני חייב להפיל את מה שהוא אמר, דבר ראשון, אתה צריך לחפש, קודם כל, מה הנחות היסוד של מה שהוא אמר. שלב א', להבין אותו. שלב שני, לאתר את הנחות היסוד. אני חייב, לפני איך אני אומר לו את ההפך. קודם כל, בוא נבדוק מה הנחות היסוד שעליהם הוא מבסס את מה שהוא אמר. הנחות היסוד זה בעצם הדלתות שדרכם אתה יכול להפיל את מה שהוא אמר. אם אתה לא רואה את הנחות היסוד, הלך עליך. אם אתה רגע, קודם כל, מה הנחות היסוד, על מה מבוסס מה שהוא אמר? מה המהות של מה שהוא אמר? מה הסיבה של מה שהוא אמר? עכשיו, אם אתה לוקח טקסטים ואתה מנתח אותם, ואתה מתחיל לתח רגע מה המשמעות, מה המשמעות, אתה מתחיל לזהות מהות צורה, מהות צורה, מהות צורה, סיבה תוצאה, סיבה תוצאה. אז שמי שאומר לך משפט, אומר, רגע, זה צורה של זה, זה צורה של זה, זה מבוסס על זה. המילה הזאת בכלל כוללת בתוכה שתי מילים אחרות, וזה בכלל הנחות יסוד מסוימות. שלב ראשון, לזהות את הנחות היסוד. מה עושים אחרי שמזהים את הנחות היסוד? מעררים אותם. איך מעררים אותם? תשובה. או שאתה כבר מוצא את ההיפוך שלהם, ואז אין שום שאלה. אם אתה לא מוצא את ההיפוך שלהם, מה אתה עושה? מחפש את הנחות היסוד שלהם. ככה. אתה לוקח את מה שהבן אדם אמר, מאתר את הנחות היסוד ושואל מי אמר שזה נכון. אם מצאת, וואלה, יש לי היפוך, תביא לו את ההיפוך. אם אתה אומר לא, לא מצאתי היפוך, תיקח את מה שמחייב אותו ועל זה תשאל, ומי אמר שזה נכון? ומי אמר שזה נכון? אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, 100% שאתה מצליח להגיע למקום שמה שהוא אמר, אתה עושה הו, וזה אף. 100%. זאת אומרת, עיקר ההתמקדות שלך צריכה להיות לא בלחפש איך אני שותר את מה שהוא אמר, אלא בלחפש להבין על מה הוא מבסס את מה שהוא אמר. ואם הוא מביא לך טיעונים שאתה לא יכול להוכיח? אם אתה לא יכול, הלך עליך. למה אתה אומר לא יכול? למה תגיד קשה לי כרגע או שבאותו רגע אני לא מוצא? מה זה אני לא יכול? כשאתה אומר לי, אם הוא מביא לי טיעונים שאני לא יכול, אתה בעצם אומר, אם נתקלתי במחויב שאין לו היפך, זה בעצם מה שאתה אומר. תמיד אפשר להגיד שזה, כאילו, מי אמר שזה נכון? גם לבן אדם, מי אמר שזה נכון? מי אמר שכל מה שאתה אומר זה נכון? אתה הבנת מה, אתה אמרת לי, שאתה אומר, אם הוא מביא טיעונים שאני לא, שאי אפשר, אתה בעצם אומר, אם אני נתקלתי במחויב, שאין לו הפך. לא, נגיד, הוא מביא איזה מידע שאתה לא מכיר אותו, במידע הזה. נגיד, לא יודע, משהו מהעבר, מההיסטוריה. אתה צריך לבדוק, האם המידע מחייב, נניח שהמידע הזה נכון, האם זה מחייב את המסקנה שהוא השיג ממנה? האם, נניח שזה קרה? קודם כל, אתה אומר, מי אמר שזה קרה? דבר שאני אומר לך, לא קרה. האם זה שזה קרה, זה מחייב את המסקנה שהוא השיג? כולה הפוך בכלל.
ובאופן כללי תשובה כללית אומרת, ככל שתתרגל את זה יותר פעמים, וככל שתנצח בוויכוחים את עצמך, ככה הסיכוי שתנצח אחרי ויכוחים גדול יותר. זאת אומרת, אם תיקח את הדברים שאתה בטוח שהם נכונים, ותצליח להוכיח לעצמך שהם גם לא נכונים, גם לא, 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 אלא גם לא, זה מגדיל את הסיכוי שכשתתקל באיזה זה, אתה בסדר, נו, אני פה מכיר את המהלך, מה הסיבה, למה, מי אמר, מחויב אפשר. הבנו, נמשיך בפעם הבאה. שכל אחד...